שלום לחברי מועצת התלמידים, והפעם על הפרק לימודים בזמן קורונה. מתי נלמד בכיתה ומתי נלמד מהבית? גם בהפסקה נצטרך להיות במסכות. כל אחד יקבל שולחן לבד. תהיה למידה מרחוק. סבלנות, אני אסביר. לדוגמה, כיתות א' ב', אתם לומדים לפחות 5 ימים בשבוע. כיתות ה' עד י' ב', אתם תלמדו לפחות יומיים בשבוע בקבוצות קבועות, ובשאר הימים בלמידה מרחוק. זאת המשימה שלנו לשנת הלימודים הבאה. צוות המורים והגננות מחכה לכם. צאו לדרך. לפרטים נוספים ייכנסו ללומדים בביטחון, תוכנית משרד החינוך ללמידה בשגרת קורונה. אפשר לקבל חסינות? פה זה לא עובד ככה.